כאן תומר, ועכשיו פרק שלישי. עכשיו מגיע זמנו שיפחח. הפרק הזה יהיה די קצר כי עוד מעט נגמרת לי הסוללה, אז יכול שנמשיך את זה ביום אחר, ביום חמישי. או שנתין את זה, כן. ואז נוכל לשחק. כן. נועם, זה בסדר שביום שלישי אני אבוא לישון אצלך? לישון עוד לא, רק אחרי שתבוא אליי הרבה פעמים ואז, טוב? אוקיי. תוכל לבוא אליי ולישון. מה אתם אומרים חברים? מי אני הולך להיות? טיטנה! טיטנה, לא. בוא נהיה מישהו חזק. כן, חברים, חזק. אז קדימה, בואו נבחן את הוא, רק הוא והוא. קאנו! הרובט. קירקס. איסי, תלכה שאיסי, לא, אתה צריך... איסי זאת אומרת קל באנגלית. אני לא צריך קל, אני גבר. כן, בוא נראה. מה אתה עושה? אנחנו נגדו, אני מודק. אולי אני צריך אבל אני עדיין נצליח אותו. הרובט הזה צריך תיקון מהר. כן, לא הייתי מציע לכם להיות כאן. שני אנשים הולכים להיות כאן בתוך החולצה. כן. נו, מה אתם אומרים? מכה טובה? אני רוצה לשמוע. מה? רגע, מי זה פה? זה שני אנשים יהיו כאן תלויים וישים אותם בתוך... אני אשתדל לתת לכם לראות. אני אקריב את... הנה, כולם לראות, הם טובלים אותו. מסכן. הם טובלים אותו ואז תראו מה יוצא. פעם פעם פעם. טיטן! אני חייב להגיד את האמת, זה היה מגעיל. ובאותו הזמן מה זה מגניב? אגב, למה אתה מוזמן לעשות לי סאב בערוץ? אני מדבר גם לפעמים בערוץ שלי על אנימה. תעשו לייק חברים, לייק. או לייק. יש גם שני בצד האחר, בוא נלך לבדוק מה קורה איתו. הייתי יכולה להביא פה את המחשב ולצלם פה. הופה, עוד לא טבלו אותו. כנראה שעוד לא טבלו אותו. בואו נראה אם אולי כבר מתחילים. הנה, טובלים אותו חברים, הנה, גם אותו טובלים. וכך הוא יוצא. טם טם טם, עוד פעם. יש, מדורה, אנחנו שורפים את הבחורה. מה אתם אומרים? משחק מגניב? או שאני פשוט מגניב מדי? זה משחק מגניב גם, אבל זה... הייה! אוקיי, עכשיו אתה... בום! מצטער, אלי. תחת. שלום! הנה אני. מתפוצץ. אוקיי. שוב. עוד מעט אנחנו נלחמים נגד האישה הזו. טן. אוקיי. זה בסדר שאני אדליק פה אור, נועם? אין בעיות. רק שזה לא יפריע לכי. חברים, אל תגידו שאני טיפש. אני פשוט ניגשתי את הפעם הראשונה שאני ביוטיוב. כנראה תומר ניגש כזה פעם שנייה רק כשהוא בא אליי. כן. עוד מעט נעשה הפסקה של ווי. כן, אגב, נועם, אני חושב שפה זה משהו בשביל הווי, אני מכיר את זה. לא, זה רק... עזוב, זה שום דבר. אתה בטוח, כי אתה יודע מה זה? מה? הדבר הזה פה? מה לדעתך זה? לא יודע, סוג של משטר כזה או משהו כזה, נבדוק אחר כך. לא, עזוב. ראיתם כמה בעיטות? אם תומר פספס, תעשו לו בוז. אתה יודע שאני יכול לראות פה ביוטיוב.
שאני אעלה את זה. ברור. אתה באמת תעלה את זה? כן, אני אעלה את זה. מצוין, תעלה את זה עוד היום. כן, אני אעלה את זה היום, אני אשלח לך את הערוץ שלי ותראה. כן. ואז נעשה הרבה סרטונים ביחד. אוקיי, אגיב, אביב בא לך לשחק במשחק הזה? רק פעם אחת הוא בא אליי. ניצחון ראשון. אוקיי. אנחנו עוד מעט מגיעים לעיסה עם הרבה רגליים. שלצערנו אנחנו צעירים. אגב, יכול להיות שאתם תראו סרטון כזה שלנו שלא כתוב את המרטון קובט, אנחנו צריכים לעשות משהו כזה, עבודה במדעים, נכון? אולי אני סיימתי חברים. באמת צריך, זוכר את השיר הזה של אגם וגבי? אני סיימתי. השיר הזה שלהן היה מה זה גרוע, נכון? כן. אנחנו רוצים לשמוע את השיר המטומטם ביותר בהיסטוריה? כן. זה היה משהו כזה מתישהו באיזשהו יום בשיעור מדעים. אנחנו נעשה סרטון כאילו שאני כאילו נועם בוחר את מי לבחור, כאילו עכשיו הוא אומר יאללה אני בוחר עכשיו דמות בית, ואז הוא רואה אותה ואז הוא מה זה נבהל ובורח ממנה כי חצי חרק וחצי אישה. אבל אם אתם רוצים להגיד שכל הדיבורים ברקע מעצבנים, אז מצטער, גם לנו אבל יש חיים. אז תשתדלו להקשיב לזה. אתם אפילו לא צריכים לשמוע את המשחק, אתם לא צריכים לראות אותו. אני מקווה שזה לא נפריע ושתעשו לייק. אוקיי, עכשיו פינישים. תעשה משהו לא עכשיו. כן, כן. ולי. ביי ביי. מתפוסס. אוי, לא, עכשיו הוא מפצץ את המסך. אוי, לא. הגענו לחרב. יש לי קרניים תותח. אוי אוי אוי, אנשים מסופים כאן סכין בתוך הפטים. אוי, לא. ויוצאים מעלה מהידיים וזרים. אם תסתכלו שם, יש שם... מה יש עכשיו למטה? אולי אתה יודע כמה לייקים כבר יש לנו? ושזה יעלה. הערוץ שלי לא כל כך... לערוץ שלי אין כל כך סאבים, בואו נקווה שיהיו הרבה צפיות, אוקיי? אין מצב שלא יהיו. בואו נספר את זה לכל הכיתה, נשלח להם. כן. כדי שיעשו לנו לייק. כן, אני מקווה שהם יעשו לי סאבים. אם הם לא יכולים. נבקש מהם אם אנחנו יכולים לעשות לנו לייק. חברים, לא תאמינו, אבל אני מטפס על גרפים בחולה. עד... אוי לא! אוקיי, זה כל כך... משוגע. כן, סגרו כמה חיים לי יש וגם עליי יש. אוי אוי אוי. אוקיי. יש לי מדחפת, אני עם חברים. אוקיי. אני השילוב של... לה יש פיניש אחד ולנו יש 0 פיניש. למחשוב. הדמות הזו, מה זה חזוק? אוקיי, עכשיו זה הולך לי... אוקיי. אתה יודע שאנחנו יכולים לעשות את זה בפינישים ואז היא תהפך לתינוקת או... עכשיו נעשה להם פעם, עכשיו נעשה לזה. הם היו ברגל, הוא היה רובוט, לוחם רובוט, היא הייתה הרבה... מה שאנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לעשות את הסרטון הזה יותר טוב מאגם ושל גבי. אם אתם רוצים לדעת מי זאת אגם שולה וגבי ליטאיה. אוי לא, אין לנו מספיק סוללה. אין לי מספיק. כבר נסגרה? עדיין לא. אז רגע חברים, רוב הסיגורים תיגמר הסוללה, אז נמשיך בפעם אחרת. אז פשוט נעשה את זה עכשיו, אוקיי נועם? אבל קדימה, בוא נמשיך.
הייתי צריך להביא פה את המחשב שלי. אחרי שאנחנו מסיימים אותה, אני ונועם, אני רואה את נועם איך הוא מנצח את כל שר הדמויות, ואז אולי אני אתין, וראש אני אעשה את של נועם, אוקיי? לא, אנחנו לא נחשה שאתם תפספסו את הקרב, אז נעשה עם מישהו אחר בפעם אחרת. כן, נעשה את זה בפעם אחרת. אני אבקש מנועם... לא, אבל אחרי המשחק הזה לא משנה אם אני אפסיד או אנצח, אבל אני לפחות לא אכנע בחיים. בוא נקווה שאני לא אתפסל, מתי שיגמר לתומר אנחנו נפסיק פשוט. אתה יודע שזה יכול להיות בכל רגע, עכשיו אנחנו גורמים את זה כי אנחנו הולכים להפסיד, אז ביי כולם! לא. אבל אתה יודע שהוא יכול בכל רגע להיפסק הצוללה, אז יאללה ביי! לא, רגע, חכה. עוד מעט הוא גם נסגר, ואז נגיד לכם שלום. בואו נקווה שזה של תומר. פויה, ניצחון. אוקיי, ביי חברים. ביי חברים.